והיו שם פתאום המון נחשים? ואני הרגתי אותם. איך עשית את זה? עם האופנוע שלי. איך עשית את זה? עם האופנוע עם הכפתור. לחצת על הכפתור? יצא אש בהם, לשרפו מהו. ממי? מהאש. מהכפתור של האש. אני לא נסעתי עם האופניים. אני החזרתי אותו הביתה והבאתי את האופנוע ונסעתי מהמאמנה. וראיתי אותך ואני הרגתי אותם. את המפלטת עם האש שלי בכפתור ולחצתי בכפתור בצץ אש היה לי, אני הפכתי לעכברי הרובוט. הפכתי לרובוט העכבר. ואני הרגתי אתם את המפלצות עם האש שלי והרגתי זה. זה התחבושות שלי ואני הרגתי אתם עם האש בכפתור. הוא יצא מדליק אורות. מאיפה הוא מדליק אורות? אני רואה, הבאתי חרב והרגתי את המפלצות עם תא, הבאתי של מלחמת הכוכבים ועשיתי אורות ועשיתי פום והרגתי את המפלצות. עשיתי ככה להם שמתי את זה בבטן שם, ועשיתי לו חור, וגם הוא מת, והוא מת, ועם החורים שלו אני שמתי לכל אחד עם החרבות שלהם, ואני הרגתי אותם, ובום, לסבר להם הבטן. למה הרגת את כולם? והם רעים נורא. ואז הצלת את אבא? כן. ואחר כך הלכתם הביתה? כן, נדחה. ומה היה? שם, אמא הכינה לי אוכל טעים. תראה, ואני באתי איתך על האופנוע שלי, על האופנוע, ואתה החזקת איתי טוב על האופנוע שלי, ואני נסעתי מהמר, והרגתי את הפלצות ודרסתי איתם. הוא היה אופנוע הגדול. אופנוע שלי הגדול. שלי הגדול בהחזקתי איתך, אתה החזקת איתי ככה, ואני נסעתי מהמרמר הביתה, ונסעתי והרגתי את הפלצות, ודרסתי אתם, ועשיתי להם חור, ודרסתי את הרגל שלו. זה היה צחיק גם ברגל השנייה, ועוד רגל, ועוד רגל, ועוד רגל, ועוד רגל. וכאב להם במשהו, אוו, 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 וקפצו, וזה כאב להם. במשהו ככה היה להם ידיים, והם הרגו, והם היו ככה, אוו, אוו, פשוט ככה, את זה ככה, וזהו, זהו, זה סוף הסיפור. אני אספר עוד סיפור, אני אספר לך. רגע, רגע. דמיר. מההתחלה, מההתחלה. ברחוב. ואת מי הוא פגש? את אתי בבית שלי ביום אחד. והוא הלך איתי ואני ראיתי מישהו אחד מתקרב אלינו, מישהו. ואני ראיתי ואני עשיתי והדלקתי את הברז. אמרתי, מי זה? זה אתה? אבא, זה אתה? הנה, אני ראיתי אותך. הוא היה מאחורה. ואני ראיתי אותו, והוא בא אלינו. ואני פחדתי לראות מזה, זה היה הגלגול. אתה יודע, הגלגולים בהם הרגו איתי, ואת החבר שלי, ואני מת, והייתי מת, והבאתי את האופנוע שלי, והרגתי איתם. באמת הוא היו, ואני דרסתי איתם. עם האש שלי ועם החרב של מלחמת הכוכבים עם האורות, עם האש בצערות שלי, בצער האש והרגתי את כל המפלצות. תראה לי את השריר. איפה השריר? הנה. זה חזק? כן. וביד השנייה? ואת השריר פה?
פה. היי, כן, תחזיק, תחזיק את זה. היי, היי, תראה עכבר מסתובב לי בו. גם עם החבר שלי, ואת מי הוא פרקס? את אבא שלי, ואת אמא שלי, ואת האחים שלי. מי זה האחים שלך? התינוקים שלי, אני ראיתי אותם והלכתי עם כולם, גם עם החברים שלי, עם כולם. ופתאום מי היה, מי בא מהיער המפחיד? לחש, והוא הרג אתנו וחיסל אתנו. אז מה עשית? אז הבאתי את הפנוע והרגתי אותו. איך הרגת אותו? עם החרב הערות שלי, עם האס בחצי, ויצא הערות עוד בית האס. ואני הרגתי אותו, ואני גם עשיתי, והבאתי תרופה לאחים ולאבא ולאמא. ולאחים שלי... איזה תרופה? תרופה זה תרופה חומר נגד רוח הצפון. אני הבאתי להם את זה, והם שתו את זה, זה מרק מיוחד בנושא שריר, זה נגד, זה נגד, זה טרד של פופאי, ואני, והם גדלו כמו פאי, כמו פופאי בסלומן, והם הרגו את זה, את הלחס, והם קפטו אליו ואני שתתתי את הטרד, בחרתי את הכדורים של טרד ורקתי איתו ודפקתי איתו והוא עזרו ובר לי הרץ ויש לי כביה לרץ ולא היה לרץ, היה לחור. אני עשיתי לו חור כאן והוא נשבר לו וחתקתי אותו עם החיר שלי והוא נשבר לו הראש והתגלגל לו הראש והוא התגלגל וסבר את הראש ובום, הוא התפוצץ עם אש. ראית איזה כיף? ראית איזה? אני לחמתי אותו עם החיר שלי עם האש, עם האורות שלי, ואני עשיתי והרגתי איתו ועשיתי לו חור בבטן והוא נשבר, הוא נשבר והתגלגל והוא היה מברזל, הוא היה מברזל. אני ראיתי איתו מברזל, אני הרגתי איתו וסברתי איתו. מי זה היה? הלחס. מברזל, הוא היה מכסף, הוא התקפה מכסף, הוא היה מכסף וסברתי את הכסף. מה הכפתור זה?